חדשות שראינו היום, מיקי זוהר, או מיקי זוהר, חבר כנסת מיקי זוהר, אומר מה שעושים לנתניהו זה כמו רצח, כן? זה רצח רבינול, כמו רצח, ובאמת בתוך הדברים שלו, הוא אומר, מצטט מה שחזל אומרים, כל המלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמו. הדבר ברור שאדם מבייש מישהו, אדם ידוע פנים מסלבנים, וזה בחינת רצח, עד כדי כך, וזה גמר במסיע. ויותר מזה, אומר רב שמעון בר יוחאי, כן, מהזוהר, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו רבים, כן, זה הסיפור ידוע, מתאמר. בכל זאת, דברים חשובים. חז"ל אומרים על החיוב הנורא, על הדברים הנוראים שעושה אדם שמלבין פני חברו ברבים, ממש כאילו רוצח אותו. ככה שללא ספק מה שעושים לנתניהו, הלבנת פנים, הוא ואשתו ובנו, בלי סוף, בכל הדרכים, וגם לאחרים שמאשים והלבינו פניהם ועשו בושות, שאחרי כמה שנים מתברר שזה היה לשווא. ללא ספק. מה שאומר פה נשיא המדינה ריבלין לפני זה הרבה זמן, בכל אומר זמן להודות כי ישראל היא חברה חולה הדורשת טיפול. ריבלין דיבר בישיבת הפתיחה שכונתו משנאת הזר לכלולת האחר. נו, כן, שנאת הזר, כל ישראל אחים, זה לא כך זרים. בכל זאת, יסוד גדול, זה ללא ספק, זה בחינת רצח. מה, זה הגמרא אומרת, חז"ל אומרים בזה, לצערנו. מה שקורה בלי סוף, תקשורת, ממש אין חדשות בלי הלבנת פנים, בלי לשון הרע. נו, מדינה כזאת היא, ללא ספק, זו מדינה חולה, בייחוד שיש כל כך הרבה בעיות אחרות של ביטחון. כן, ממש לא יאומן, אנחנו מסיים במצבים כל כך קשים, עד כדאי כך, אולי לא מתייחסים לזה, אבל הנה, איראן מה אומר שם שתל אביב תהפך למדבר, שממנו. אמרתי, כתוב בקום עליי, מרים תשמע נוזה, בכל זאת, יש להם את האמצעים האלה, אוקיי, נו. אומר ליברמן שמה לפחד, יש שם, בכל זאת, אבל בקום עליי, מרים תשמע נוזה, בכל זאת, יש להם את הכוח הזה. מה לדבר, הטילים, איך שלא יהיה, לא חסר צרות, גם בפנים וגם בחוץ, ורוב החדשות הן, נתניהו, נתניהו, שר נתניהו, פה ושם, פה ושם, עוד חקירה ועוד ממסה ועוד... טוב, בכל זאת, כרגיל אנחנו מחפשים בתורה, מה התורה אומרת? אולי יש משהו על מדינה חולה? כן, פעם אחת בתורה, התורה שהיא הבלופרינט, התוכנה של הבריאה, וזה מה שהיא אומרת, נראה אותה בפירוש עכשיו, את הטבלה ממש בצורה ברורה ביותר, וזה מה שרואים פה. מה רואים פה? פעם אחת בתורה, מדינה חולה. ואיזה מדינה? הייתה עכשיו מדינה אחרת, ממש ישראל. כן, ישראל, זה לא יאומן. כן, מדינה ישראל מופיעה פה, פגישה לא פשוטה, כן, שמדינה חולה פעם אחת בתורה, ובדיוק ישראל מופיעה במרכז, לא יכול להיות כל כך מקרי. אבל, כמובן, רצינו לדעת, אולי איזה רמז. מעניין פה צייד, איזה סוג מחלה, אולי זה צייד של ראש, צייד של ראש ממשלה. לצערנו אנחנו רואים את זה בכל כך הרבה פעמים, כל כך הרבה, כמעט אין ראש ממשלה שלא חקו אותו, שלא צדו אותו, למצוא איזה דברים כנגדו. טוב, פעמים הצליחו, פעמים לא, אבל במציאות היא שיש איזה מין מחלה כזאת, אולי צייד ראש, צדה של ראש. בכל זאת, גם ממשל מופיע פה, מעניין, ממשל. אבל המעניין ביותר כמובן שמופיע פה מדינה חולה ישראל, כמו שאמר הנשיא ריבלין, יפה, וצייד ראש, ממשל, ומי זה? נתניהו. לא יאומן, גם נתניהו מופיע פה. נו, מה הרפואה למקרים כאלה? כן, יש רפואה. איך כתוב? גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם. עוד ביומה. הרבה הרבה דברים גדולים שהתשובה עשה. גדולה תשובה שמביאה גאולה לעולם, גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם, כן, צריך הרבה רפואה בישראל, ללא ספק. כל זאת, יש לנו גם, איך עושים תשובה? אלה החוקים והמשפטים אשר תשמחו לעשות בארץ. כן, בארץ גם צריך לשמור, לא רק בגולה, כן, צריך לשמור את הכל, את כל המצוות, כל התורה. בכל זאת, מה שמעניין זה דברים מעניינים כמובן, דברים משמעותיים, ואקטואלים, ברור
ששומרים את התורה מצוות, שומרים את התורה, רואים כמה התורה מקפידה על לשון הרע, על הלבנת פנים, הונאה, כל השערינו, מה שקורה. טוב, ייתן השם באמת שנדע שאנחנו באמת מצב קשה, ללא ספק, ואומרים שדברים שהתפתחו מאוד לא פשוטים, וכדי לכך צריך להתחזק מאוד באמונה, כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ואיך אומרת התורה, שהולכים לצבא מלחמה ויש בך הרבה דבר של נשים, אז שם מאחריך, בואי ובואי, שנמצאים במצב כזה שהשכנה מסלקת, הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם, וסכנה גדולה. בכל זאת, לא ספק, כששומעים ממש יותר ויותר את הסכנות הנוראות שעומדות לישראל עם כל התוהו ובוהו, שם בסיבה עם סוריה, כל האחרים, ללא ספק, צריך להתחזק, לשמור את החוקים ואת המשפטים, לעשות תשובה, ואז נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.